כל סרטון מחדש רושמים לי תגובות רעות, והגיע הזמן קודם כל להדליק את האור. בוא נתחיל ככה. אז בעצם כמו כל סרטון מחדש, אתם רושמים לי תגובות רעות, הגיע הזמן לעשות סרטון שאני קורא את התגובות האלה. וגם אתם רשמתם לי שאני צריך לסרק את השיער. אני ניסיתי, אוקיי? אני מנסה. נקווה שבסרטונים הבאים השיער לפחות יראה יותר טוב, כי גם רוב התגובות היו על הסרטון שחמצנתי את השיער. אז בואו נתחיל. לא ציפיתי שתעשה את זה. כל הערוצים רוצים רק סאבים. באמת, פעם עוד כשהיה לך 500, 600, אז זה היית ערוץ של ולוגים. אני מצטער לאכזב אותך, אבל גם כשהיו לי 500-600 רשומים, רק כשהייתי בערך ב-50-30 רשומים הייתי עושה ולוגים. הבלוג של אופק, לא סתם זה הבלוג של אופק, מגיב לי ימני. קלאס, לא קלאש, גיימינג רושב לי. שונא אותך יוטיובר מגיל, ילד קטן שחש את עצמו. תדע מה, בואו נראה רגע מה הערוץ שלך מציע. אוקיי, ערוץ קלאש רויאל, אבל את המילה קלאש רויאל אתה לא יודע לכתוב, אני רואה. וויזרד אוף מה זה? רושם לי ילד כפות. אלקטרו גימינג גימינג רושם לי. איך? איזה מכוח. לפי התמונת פרופיל אני רואה שאתה די חתיך. זה נוסמה רושם, תחזיר אחי, לא מתאים לך, אל תיעלב. אתה כאילו אומר משהו רע, אבל אל תיעלב ממנו. שמועות אומרות שאם אתה אומר מיי ולוג אז הוא מצמיד את התגובה. כנראה אז שהשמועות לא נכונות. יוסף קנני רושם איכס. גיא פרידן רושם לי, אתה מכוער עם בלונד למרות שאתה מיואר גם ככה. אוקיי, אז אני מיואר גם ככה, מאוד העלבת אותי. ויקי אברמוב רושם לי, מכוער. צ'יטה צ'יטס רושם לי, אחי אתה סתם רוכב טרנדים בשביל צפיות, חבל, אתה יכול לעשות תוכן מעולה, העריכה שלך מצוינת. לינה אור רושם, עצלן. ליאם רושם לי, אתה מוכר לי, היה לך ערוץ קודם, ואז אילי סגב מגיב לו, היה לו את Game of Play, את New World ואת DJ Kappa, למה אתה חושף את זה? Fun for one רושם לי, יו אחי איזה יפה לך, אתה דומה לג'וסטין ביבר, סתם באמת שאתה חתיך ככה תתחדש. ואז היא רושמת לו, אף אחד לא דומה לג'וסטין ביבר. קינג סטאר גיימינג רושם לי, תתאבד. אוקיי, זה הסרטון שלנו להיום. החלטתי לשלב איזה משהו חדש בסרטונים. באיזה שנייה אחת מהסרטון הוספתי איזה צליל מיוחד כזה. מי ששמע אותו שירשום למטה בתגובות. ומה שאתם צריכים לעשות זה לרשום באיזה שנייה זה היה. ומי שבאמת צדק, אני אצמיד את התגובה שלו. אוקיי, אז תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון. הגענו ל-3,000 רשומים. זה המון. אל תקראו להירשם לערוץ. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה. יו, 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 יאללה. ביי.